סך כל הדברים אתה מקבל פה גג בעלות לא גבוהה ועם פתרונות לכל החיים. אז בואו אני אראה לכם את הגג, וזה הגג שהוא סגור, אתם רואים ככה בצורה כזאת. זה פשוט פאנלים של אלומיניום שסגורים וניתן לפתוח אותם בצורה כזאת פשוטה בעדינות, ואתה מקבל גג פתוח. והדבר הזה נותן פתרון במיוחד לעיריות, במיוחד לסוכות. ניתן לעשות פה קצת סכך וסוכה, ואם אתה רוצים קצת עברו בחור בקיץ, קצת להכניס שמש, קצת לעשות צל מלא, הכל ניתן ונוח לתפעול. וזהו, ירון גג פלוס.